רצח? קודם כל, אימא שלך מאיימת על הרישיון שלי, עכשיו אח שלך מאיים על הרישיון שלי. וואו. מה? על מה אתה מדבר? אני לא מבין, אני לימודים, מצטיין דיקן, חברות רודפות אחריי בשוק. מאי רומנו לקח אותי תחת חסותו, ובסוף מי שמחזיק אותי בביצים זה המשפחה של אשתי. טוב, צחי, אתה יכול בבקשה לדבר ברור, אני לא מבינה. אחיך רוצה לתת את כל החברה לנו, את הכל. ואם זה לא יקרה, הוא יפליל אותי. ואימא שלך רוצה בדיוק הפוך. ואם זה לא יקרה, היא תפליל אותי. מספיק ברור בשבילך? רגע, מה, למה הוא רוצה לתת את החברה? הם לא נפרדו? את יודעת, כשגל רמזה שיש לך איזשהו קשר למה שקרה לרוז, אני סירבתי להאמין. באמת, אמרתי, אין סיכוי. אבל משהו קטן נכנס לי פה, בראש. ואז הייתה את התאונה עם אח שלך. עכשיו, אין הכבישים במכוניות של משפחת ורבורג. אם יש נמלה קטנה, מחליפים את המכונית. וזה גם. ישב לי פה, בראש. ואז אני נזכר שאת אמרת במילים האלה, הלוואי והיא לא הייתה כאן, ואני מרגישה שהיא תופסת לי את המקום. עכשיו, אם אני מנסה לתפור תיק, באמת שאני, כל הסימנים מצביעים עלייך. אז אם יש משהו שאני מבקש ממך, אני מתחנן בפנייך, תגידי לי שלא עשית את זה. גם אם עשית את זה, אני מתחנן בפנייך, תגידי לי שלא עשית את זה. אמא שלי הייתה כמו שד בתוך הראש שלי. כן. היא אמרה לי לעשות את זה. זה היה מניפולציה שנה. אני הייתי בת 12, מהילדה בת 12 מבינה, זה היה כמו משחק. אתה אמרת שאתה יכול להכיל הכל. אתה אמרת לספר לך. ואני גם לא עשיתי לה כלום, היא חיה, לא קרה כלום, לא קרה שום דבר. אז למה את לא מבקשת סליחה? מה? את אומרת כל הזמן כל כך הרבה דברים, אבל את לא מבקשת סליחה ממישהו. שאלוהים יסלח לך, שהיא תסלח לך, שבעלך יסלח לך, אבל את פשוט לא אומרת כלום. אני סיפרתי לך עכשיו את כל האמת וככה אתה מגיב? אתה אמרת שאתה יכול להתמודד. אתה אמרת לא להסתיר ממך כלום יותר, נכון? כן. עד גבול מסוים. צחי, אתה לא יכול ללכת. די. אתה לא יכול לעזוב אותי. שחררי אותי. צחי, אתה אמרת לי לספר לך הכל. אתה אמרת שאתה יכול להתמודד. די. צחי. די. צחי, אתה לא יכול לעזוב אותי, אתה מבין את זה, נכון? כן.